סימולציה לבחינה של החלופות לגיוס חרדים לאור הביטול של חוק טל. אני חושבת שכשיגיל יזם את האירוע הזה, הייתה הרגשה שהכל עוד פתוח אולי ויש אפשרות להשפיע ולהציע אלטרנטיבות. אחר כך בשלב מסוים היה נדמה שממש אפשר להשפיע ולשנות, כי ועדת פלזנר פעלה ורבים מהאנשים שיושבים פה היו בקשר איתה בצורה כזאת או אחרת, והייתה הרגשה שהיא תביא לשינוי משמעותי, ואחר כך כל זה התפוגג והיה כלא היה, וגם החלופות שאנחנו מציעים עכשיו ייזרקו לחלל האוויר, ואנחנו לא יודעים מה יהיה הסיכוי שלהם בכלל להשפיע ולשנות. מה שלא עושה את זה פחות חשוב, כן, לשבת ולבדוק ולחשוב ביחד מהם החלופות האפשריות. בלי קשר הכרחי וישיר למציאות הפוליטית שמשתנה לעתים כל כך קרובות בחודשים האחרונים, במיוחד בהקשר של חוק טל. אני מזמינה את אביעד בר חיים לתת את הברכות הראשונות. תודה. שלום לכולם. אנחנו שמחים מאוד לארח את המשתתפים ביום הזה. אני לא רוצה לקרוא לו יום עיון, זה לא בדיוק ככה, זה סדנה אולי, סימולציה, משהו בין לבין. כשאני אומר אנחנו, אני מתכוון למכון, מכון האוניברסיטה הפתוחה לחקר מדיניות כלכלה פוליטית וחברה, שלעת הזאת אני עומד בראשו. נדמה לי שזאת כבר הפעולה השנייה שאנחנו עושים באותו כיוון ונותנים את החסות, נדמה לי שהיום אנחנו נותנים גם יותר השתתפות ממשית של חברי מכון, ואני חושב שזו תרומה חשובה גם למכון וגם לחקר הסוציולוגיה של צבא וחברה בישראל. נושא מוזנח, נושא לא מטופל, נושא שעד היום אין בארץ תואר כלשהו אקדמי על סמך הלימודים האלה. מתאים לתזה ארוכת השנים שלי, שככל שהנושא חשוב יותר, הוא פחות נחקר באוניברסיטה. ומה חשוב יותר לטוב ולרעה מהצבא הישראלי ויחסי הצבא והחברה. אני גם רוצה לומר איזושהי הערה אישית. בשבילי זה גם איזושהי סגירת מעגל. לפני הרבה הרבה שנים, אני רואה פה את ראובן גל, שראובן גל עמד בראש המחלקה למדעי התנהגות בצה"ל. הייתי מפקדך ישיר. נכון, אני הייתי בראש ענף מחקר. אני הגעתי לזה במקרה, לא בתכנון קריירה מראש, ומצאתי את עצמי תקוע שם 7 שנים. אני חושב שמייסדי התחום הזה, מוריס ג'נוביס בארצות הברית ובארץ אולי משה ליסק, היו גאים בנו היום שאנחנו מקיימים פעילות כזאת שהיא נוגעת בלב של אחת הבעיות המרכזיות של צבא וחברה, וזאת הייתה הכוונה דעתי האמיתית של ג'נוביס שהוא ייסד את התחום הזה של סוציולוגיה צבאית, לא לטפל רק בצבא, למרות שיש כמובן היבטים כאלה כארגון או כמערכת, זה דבר שקרוב לי באופן אישי כמי שעוסק בהתנהגות ארגונית, אלא לעסוק באמת בממשק הבעייתי והלא פתור בחברות דמוקרטיות בין צבא לחברה. ואני חושב שאנחנו תורמים לשיח הזה, ואני מצפה ליום עיון פה.